קורס מקיף ברפואת שיניים אסתטית. מרצה דוקטור משה פלייטמן. בעולם שסוגד ליופי, אין זה מפתיע שהדרישה לפתרונות שמשלבים רפואה ואסתטיקה הגיע גם לתחום רפואת השיניים. אנחנו מביאים קורס מאוד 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 קליני. הדבר החשוב ביותר בקורס, לטעמי, זה ההופעה חיה על מטופל. אני מביא פציינטים, והכל מודול כמודול יש את הפציינטים משלו. כמובן אנחנו עושים הרצאה פרונטלית, ואחרי זה אנחנו לוקחים והולכים למעבדה, ועל הנושא אנחנו עובדים על מודלים אחד כאחד. אני מרגיש הרבה ביטחון לשלב את החומרים דרך הקורס הזה. קיבלתי המון המון כלים. הקורס הזה תרם לי הרבה מאוד, והוא שינה גם מבחינה, אני חושבת, תפיסתית את העבודה שלי במרפאה עצמה. ממש התוצאות מבחינה אסתטית מדהימות, אנשים לא מפסיקים לדבר. הוא ממש שינה גם את הסוג מטופלים שלי וסוג הטיפולים שאני עושה. נושאי הלימוד בקורס, חומרי קישור, טכניקה ישירה, שחזורים קדמיים ואחוריים, מבנים אסתטיים וגשר אדהזיבי, ציפויי חרסינה, הלבנת שיניים, אורתואסתטיקה, שיתוף הפעולה בין האורתודנט לרופא המשקם. להרשמה לקורס ולפרטים נוספים, התקשרו ל-03-79-79-600.